Where did you get the news? In your living room? On a street corner? On the screen? On your doorstep? Or how about the news finds you? The new Haaretz app for iPad, brought to you in a friendly interface. צהריים טובים לכם. לפני שלושה שבועות, כשעמדתי לפני שופטי בית המשפט, אמרתי שאני מקווה לצאת זקוף קומה מבית המשפט. אני יוצא היום זקוף קומה מבית המשפט. אני אמרתי כבר בפעם הקודמת שבכל מה שקשור לכשלים שבהם הורשעתי, אני מקבל ומכבד את הכרעת בית המשפט ואפיק את הלקחים הדרושים ממנה. אני מאוד מודה לכם, אני מברך אתכם ואת כל עם ישראל לחתימה טובה. תודה רבה לכם. תודה.